אני גדלתי בשכונה שבה דיברו ערבית ויידיש. וואלה. בשנות ה-80-90. איזה בית ספר זה? היו ערבים שדיברו יידיש. וואלה. סוחרים, כל הסוחרים הזקנים היום בעיר העתיקה מדברים יידיש. מתי זה היה בערב? אפשר להגיד, זה היה ז'אנר, זה התחיל בשנות 1992. זה התפתח, זאת אומרת, הערבים הבינו את הפוטנציאל המסחרי שיש במשפט ביידיש ליהודי אמריקאי. נגיד לו, בוס מחסטה, שלום עליכם, אתה יודע, כאלה. ואנחנו גדלנו בתוך השווקים האלו לפני הבלגן, בתוך המוזיקה, בתוך האווירה, בתוך, אתה יודע, הנרגילות, בגיל 6-7, דופקים נרגילות וערק. אז המוזיקה הערבית היא בהחלט חלק מהשורש וההוויה של המוזיקה הים תיכונית בישראל, אין ספק. שזה התוצר של ההשראה שנלקחה ממנו. תיקח את זוהר ארגוב, תיקח את דקלון, תיקח את אפילו גיספן שהוא בזמונאי, כל הבתים האלו, זה מבוסס על ריבי טונים. זאת אומרת, הקשר הרגשי, המוזיקלי, היהודי, ההיסטורי, לא קשור למה שקורה במדינת ישראל, שקוראים למוזיקה הישראלית. משהו הרבה יותר עמוק, וחוץ מזה שהמוסלמים תמיד הסתדרו עם הישראלים יותר טוב מהנוצרים בהיסטוריה. אני יודע אישית שעד היום מי שמנהל את העסקים של דוד, של אח של סבא שלי, של סבא שלי במרוקו, יש לנו משפחה שם הרבה עסקים עד היום, זה מוסלמים. אני אישית פוגש אותם מדי פעם, מסדר כל מיני דברים, ולא נראה שיש לכם שם איזה שנאה, ויושבים ונכנסים לחפלה ומוזיקה, אתה יודע. אז לסיכום העניין, רוצים שלום, קלם ערבי. באמת, זה מה שאני חושב. כל ילד צריך ללמוד ערבית. גם בשביל מלחמה, גם בשביל שלום. אני מאמין ש... קודם כל, ערבית זה אותיות עברית. הפכו את זה? ערבית זה אותיות עברית. אותם אותיות, אותם תיבות. ערבית, אותיות עברית. נכון. לא יכול להיות דיאלוג תרבותי בלי קשר של שפה. אנחנו גם בני דודים ו... תשמע, אני אספר לך, אני זוכר אחרי הלחימה בג'נין, בגלל שאני דובר ערבית טוב. נגמרה הלחימה, יצאנו לוויקנד הביתה, חומת מגן, 73 יום ירינו, אחרי שבועיים חזרנו. אתה היית, רגע, אתה היית חייל שם? כן. חזרנו לגזרה, וואלה, שיחקנו שש ושתינו ערק עם השוטרים שירו עלינו אתמול. אז אתה יודע, חבר'ה, לא יורים. רגע, אתה חזרת לג'נין וישבת עם אותם פלסטינאים. כן, ישבנו לשחק שש בש ונתנו להם לוף, היו מתים על הלוף, כל ערב נותנים להם ברוכה של לוף, בושה לי עם מרק הכבודים. אז איך אתה מסביר את זה, נגיד, שבחול מדברים על ההפרדה לגרמרית בין הפלסטינאים וישראלים? הפרדה גזית לא תהיה קודם. אנחנו יותר מדי קרובים תרבותית בשישי. לא, אני לא מדבר על מה יהיה, אני מדבר על איך שהם מדברים על זה בחול, או אפילו פה. זו תפיסה שבאה מהעולם הסובייטי, קח את ליברמן. זו תפיסה מוטעת, זו תפיסה סטניליסטית. תיאור. אבל אפילו שהולכים לעניין... דם, להפרדת דם. זה לא יקרה, זה לא יקרה. המדינה הזו כל כך מורכבת, השורשים שלנו כל כך סבוכים יחדיו, שזה לא יכול לקרות. גם אם רוצים, עושים חוקים, עושים גדרות, זה לא יכול לקרות. אני, יש לי חברים ברמאללה, ביריחו, שאני מכיר, ואנשים שאני עובד איתם. רגע, ואנשים שרואים את זה, הם יגידו, אבל היית חייל גם כאילו בהתקפת ג'נין. אז איך זה מסתדר? אין ספק שאנחנו מצטערים. אין ספק שאנחנו מצטערים על כל טיפה דם של משפחה. כואב הלב. באמת כואב הלב. לא רוצים את זה. אז למה עשינו? אבל למה עשינו את זה? או לכלא או למלחמה, מה יש לך לעשות? אנחנו מחויבים. תראה, אנחנו אזרחים שקבלים פקודות. הם אזרחים שמקבלים פקודות, אוקיי? אזרח מול אזרח, אני אשב, אני אחבק אותו, אני אשב איתו כל הערב, אני אשתה איתו, אני אשן איתו, אני אעשה הכל. אבל ברגע שתפרוץ מלחמה, הוא לא יישב איתי, ואין מה לעשות. החיים מורכבים מדי בכדי שזה יקרה. יש כאן היסטוריה של דם, היסטוריה של כאב, היסטוריה של... היסטוריה של... אבל כשאנחנו מדברים אדם לאדם, אדם לאדם הוא לא זה בין יהודי לפלסטיני. בכלל לא. בתרבות אנחנו אותו דבר, אלן, סלן, קיב, זה, ארסים קטנים עליו. כשאני מסתובב באמסטרדם, אני מדבר רק ערבית, רק מרוקאית. אף אחד לא מזהה אותי בתור ישראלי. כי אני מרוקאי, אני בכלל לא... מה זה ההמצאה הזאת? הדם שלי הוא מוסלמי, הוא ערבי. רוב רובם של עדות המזרח. הדם שלו ערבי. דורי דורות היו איפה ומה... המוסלמים מאוד ישמחו לשמוע את זה. כן, אני... תראה, איך אני אגיד? אסמי ארנון מאוס, אני מקלעי מערבייה, סלאם עליכום כולו, תעל בליזראל. שוב, שוב, שוב להדה. להדה ישראל. חילואה, את פלסטין, ישראל. הנה,
יש לכם עכשיו פתיח. נכון? בסדר? אבל... רגע, יש לי עוד שאלה. אבל אומרים על ג'נין שהיה טבח. עזוב, אתה בכלל חופש דם. לא, לא, כי הם אומרים שזה היה טבח של 300 או 600 אנשים שנהרגו, אני לא זוכר מספרים, אבל... וצהל אומר שזה היה 60 אנשים. לא היה טבח, היה כאילו חיילים שלהם. היה שבאב שהלכו עם דרכים. אז מה היה? יש דברים שעדיף לא להתייחס אליהם, קודם כל. למה? ככה, זה לא מן הראוי לדבר על זה בצורה פומבית. אתה לא צריך לתת... לא ניכנס לזה. אוקיי, אתה יכול לתת משהו... אני יכול לומר... כן, נו. שכאזרח וכאדם, אני לא רוצה שהילד שלי ילך למלחמה, ואני לא רוצה שיהיו פה עוד מלחמות. ואני מעדיף לבוא ולבקר ולשתות קפה ברמאללה ולנסוע לדמשק בשבת ולעשן דרגילה יחד עם הסורים שטובחים את בני עמם כעת, וכואב ליבי על כך, צר ליבי על השואה הגדולה הזאת של איך יכול להיות ששואה זה השואה. מבחינתי מה שקורה בסוריה זה שואה, כמו השואה שהיטלר עשה ליהודים, אסד עושה לשיעים. והמלחמה בין השיעים לסונים לא נגמרת, ולפני שבאים ומבקרים את השפיכות דמים שיש פה, תסתכלו בבית שלכם, מה קורה אצלכם. שופו באסד, בן אסד, רגע, אתה מאמין, אני יודע שאתה רוצה שלום, ואתה הולך לשם, גם אני, השאלה אם אתה מאמין שיהיה שלום בינינו. כל ילד יהודי ידע ערבית, וכל ילד ערבי ידע עברית, יהיה פה שלום. אדיר. זה המפתח לשלום. כן, למה רק חובה רק שפה? למה רק שפה? כי שפה זה הכל. שפה זה אוכל, זה תרבות, זה אהבה, זה שנאה, זה ביטוי. שפה זה המרכיב של כל התרבות. עיין ערך גוגל. אין מה לעשות. אם מישהי אומרת לך בהולנדית, הוא חד מראה, חיינוך, אני אוהבת אותך, זה לא מדגדג לך בלב. אבל אם היא אומרת לך, בחקבקה, עיוני. ואתה כן מבין את השפה, זה פותח לך את הלב. כן. אוקיי? אין מה לעשות. אם מישהו אומר לך בשפת אם שלך, I love you, זה יותר מדבר אליך. אז אתה חושב שכל השנאה של שני הצדדים... מתחילה מדיאלוג, ודיאלוג צריך שפה. אתה יודע, אתה לא יכול לתקשר עם עם שלם בלי להבין שפתו. אתה לא יכול לסמוך על בן אדם בלי להבין את נבחי ליבו, ונבחי ליבו אתה מבין דרך המילים, בין השיטים, אלו החיים. שאלה, אתה חושב שזה יכול לקרות שכל הפלסטינאים ידעו עברית וכל הישראלים ידעו ערבית? הרבה כבר יודעים עברית שם. שם, כן. וגם מתעניינים בעברית, כאילו, יותר. מאנחנו... יותר הם יודעים עברית מאשר אנחנו יודעים. וגם מתעניינים בעברית יותר ממחנו. תראו. יש איש גדול מאוד, סופר גדול מאוד, שכתב וויליאם בורוז, וויליאם אס בורוז, אמריקאי. הוא כתב בסוף חייו, לצאת אליה לפני שהוא נפטר, Language is a virus from outer space. עכשיו, שפה היא קוד גנטי, איזשהו קוד... הנה, בוא תסתכל. הלאה. לא, לא שמע, היית... הלאה. טל, טל. טל. רק אם הוא יכול... לא רוצה. היית אומר לו סלאם עליכום, הוא היה מחייך, בסדר? אוקיי? הוא היה מחייך. תספר לך מה קרה לי. אני נסעתי לקשמיר. בטיול שלי להודו, מסע של שנה, עשיתי מסע חברתי, הקמתי איזה ארגון להצלת חיים, לא משנה מה עשיתי בהודו. הגעתי לכפר מוסלמי, בשלוש וחצי בלילה, עם אופנוע תקול, עם זקן, פחד אלוהים, הכל אני שומע את המואזין, פחד אלוהים, אני אומר, מה אני עושה? ואז יוצא מישהו, אומר לי סלאם עליכום. אני אומר לו, עליכום סלאם. בלווי נהנתה, אני אומר לו, אנא מקוץ, אנא קוצי. אני ירושלמי. אומר לי סלאם עליכום, לשק לי את הרגליים. הם מדברים שם בכלל אורדית. מי שמדבר ערבית, הוא מדבר את שפת האלים. אתה יודע איזה כבוד עשו לי? אמרת שאתה יהודי? כן. כן. קיבלו את זה. כן. אנא קוצי אין מוגרבי. כאילו, המקורות, בגלל שהמקורות שלי הם במרוקו, אז זה משהו אחר לגמרי. אז הם גזענים נגד אשכנזים. כן, הבנתי, בסדר. קצת בתפיסה, אתה יודע. סתם להתרחק, נו. אבל רוב המשפחות שגדלו פה בישראל, מעיראק, מאיראן, ממרוקו, מטורקיה, כמעט חצי מהמדינה הזו, חיו עשרות דורות עם מוסלמים בשלום. פוגרומים היה רק באירופה. תקרא את ההיסטוריה. הנוצרים טבחו בנו.
היו כמה גם בעולם הערבי. היו כמה. עד לפני 100 שנה זה לא היה. 100 שנה. לא, לפני זה. קצת. 1847 היה פה. בסדר. אבל לא חשוב. חברון. בסדר. כן, היו. קצת. בא מאיראן. לא היה מה שהיה באירופה, לפי הסיפורים של אבא שלי, מפרס. אבל זה לא היה שלום ושרו קומביה ביחד, שאומרים. בסדר, היהודים תמיד בלטו, תמיד היו גורמים כלכליים. סבא של סבא של סבא של סבא שלי, לכל דורותיהם היו יועצים כלכליים של מרוקו. חלקם היו שרי אוצר, חלקם במשפטים, חלקם היו אנשי חצר. ידוע שיהודים תמיד רוצים לנהל. אתה היית עובר לגור במרוקו? לא. למה? כי זו ארצנו. מה זאת אומרת ארצנו? זו ארצנו. מה זאת אומרת? זו ארצנו, ישראל זו ארצנו. ארץ יהודים או ארץ קיבלה שנולדת פה? ארץ שנועדה ליהודים עוד מימי התנ"ך. וערך כותל מערבי, וערך, זה הכל, זה, אין מגילת עצמאות. הרצל ואלה המציאו איזה שטות. החברה הישראלית חולה, החברה הישראלית לא משרתת את הרעיון של העם היהודי. יש פה פריצות, ניאוף, חוסר זהות. מנסים להיות אמריקאים, אין להם אפילו סרטיפיקיישן של האיחוד האירופאי. זה לא עובד. אנחנו עם שבא מכל הקצוות, קח לנו כמה עשרות שנים לגבש את הזהות שלנו. אבל השורשים שלנו בטוח באו מפה, אין ספק. אף אחד לא יכול להכחיש את זה, אוקיי? נכון, נסענו לסיבוב 2,000 שנה, חזרנו. פיתחנו, הרמנו, מדינה, מי היה מאמין ב-60 שנה? תסתכל לזכרה מה קורה פה. תסתכל, תראה את ההודים, הם קיבלו את העצמאות בדיוק באותה שנה שלנו, איפה הם נמצאים ואיפה אנחנו. ומיליארד איש, ואנחנו באנו לפה, לא היינו בקושי מיליון. אז מדהים לראות מה הקמנו פה, ואני סמוך ובטוח שהישראלים הפלסטינים לא רוצים לעבור למדינת פלסטין. אף אחד לא רוצה לעבור למדינת פלסטין, ואף אחד לא רוצה לוותר על הזהות הישראלית שלו. למה? כלכלה, ביטחון. אבל לא, הרוב רוצים שזה יהפוך להיות פלסטין, מין פלסטין יהודי סלאש ערבי, כאילו. מדינה דו-לאומית. חלומות נעימים. למה? כי לצערי, מי שמנהל את המלחמה הזו, הוא מנהל אותה ביום שישי במסגד. וביום שבת בבית כנסת. ואנחנו נתייחס למקרא. וישלח אברהם את הגר אל המדברה, מבנה ישמעאל, ובא אלוהים ומקלל אותו. אומר לו, הבן שלך ישמעאל, הוא זה שיזנב בך אחריך מדורי דורות. והכללה הזאת רובצת עלינו בגלל אבי אבות האומה, שזלזל לרגע בנוחיות של אמא של ישמעאל. וזה מתחיל מפה, ועד הקוראן, ועד אמונות, ואני מכבד את הקוראן, וקראתי את הקוראן, ואני 7 פעמים קראתי את הקוראן, בתרגום לאנגלית, בתרגום לערבית, בתרגום לעברית, בכל מיני גרסאות, כדי להבין את הפסיקה המוסלמית. ואני בז לאנשי אמונה שמתירים את דמם של אחרים מכל לאום. בוז וחרפה, תפקידה של האלוהות לייצר חיים ולא להרוס אותה, ובשם הג'יהאד זה לא רלוונטי. מצד שני, לנו גם אין את הזכות לבוא ולעשות את מה שאנחנו רוצים. אני חושב שאנחנו נמצאים בעמדת התגוננות נכון להיום. אנחנו לא תוקפים, אף אחד לא בא ולכבוש. עם כל הכבוד לאמריקאים, לכו תעשו שלום עם האינדיאנים, דברו איתנו, תקשרו אלינו. האוסטרלים, לכו תעשו שלום עם הבורג'ינים. האנגלים, חצי עולם כבשתם עד היום שלכם. הצרפתים, כנל. הארגנטינאים, כנל. מה אתם מתערבים בכלל? גם אתם יש לכם על הידיים כל כך הרבה דם. אלוהים ישמור. כמה דם יש לאמריקאים על הידיים? מהאינדיאנים שהם שחטו, ככה. ב-1800. כמה דם? ב-1700, 1800. כמה דם של קושים? אז עכשיו ברק אובמה, שינת ההיסטוריה. הטורקים? הטורקים? וואו, כמה הם שחטו. תעשה לי טובה. אתם באים ו... אז מה קרה לי? יהודים יש נשק. וגם אנרגיה עכשיו. וגם נשק אטומי. מה קרה? יהודי מחזיק נשק. אנחנו מחזיקים נשק כדי להגיע על עצמנו. זה הכל. וככה אני רואה את זה. ואני אומר, אני בוכה על כל טיפה דם שנשפכת, כי אין הבדל בין אמא פלסטינית לאמא יהודייה שבוכה על בנה. זה אותם דמעות, זה אותו כאב. זה כואב, זה כואב לראות מוות. ממש כואב, אין מה לעשות. הבעיה היחידה היא הדת. ולא אתה ולא אני יכולים לשנות את זה. הדבר היחיד שיכול להיות טוב, חבר'ה, תהיו קפיטליסטים, כמו שאמר משלי, אם רעב שונאך אכילהו לחם. תן לחבר'ה ברמאללה כרטיס אשראי,
תעשי להם מקדונלס בעזה, מקדונלס, תאמין לי. יש להם כבר קנטקי. אני יודע. אני מגנה. קפה ברמלה מספר פעמים בחיי. אני יודע, יש לי חברים ברמלה. אני מאמין שיש מקום להידברות רק דרך שפה. הדבר הכי שיכול לפתור את הבעיות. עם הילד שלי, יש לי ילד בן 3 והוא יודע ערבית. הילד שלי יודע להגיד סלאם עליכום, שהוא אסמה, כמובן אם תרווח, כאלה. זה הילד שלי? רגע. אוקיי? ילד שלי יודע ערבית. הוא יודע ערבית, הוא מבין ערבית. היינו בספארי ו... היו שם חבורה שהיה באידל פידל, בחג המוסלמי אידל פידל, מלא מלא מוסלמים. ואיזה ילד אחד דחף אותו, אז הוא עושה לו, שו בידק! ואת רואה את הילד שואל אותו, שו אסמק, ועונה לו. הייתי בהלם. יפה. עכשיו, אחרי 2.5 דקות הם מדברים ביניהם, שני ילדים, אתה לא רואה שום שנאה, אתה לא רואה שום דבר. ברגע שאבא שלו קלט שאני יהודי, הוא לקח את הילד בשנייה. כן? כן. חושב? הוא קלט שאני ישראלי, קיבלתי טלפון, מדבר בעברית, ביטק אותו מהסיטואציה. הוא לא היה כאילו ערבי ישראלי, הוא היה כאילו משטרים. לא חקרתי. לא נכנסתי. אז מוזר לעשות דבר כזה. לא, באותו רגע אמרנו, תעל. יאללה, רוח. בסדר. אבל אם הילדים האלו יתחילו לדבר אחד עם השני, ואז הם ייפגשו בגיל 16, אז במקום לריב מכות, הם קודם כל ידברו. זו התחלה טובה. או יקללו אחד את השני, ויבינו אחד את השני. אז יש שם איזשהו ערוץ, אם ממשלת ישראל רוצה בשלום, או במלחמה משובחת, שתלמד את עם ישראל ערבית. כי הישראלים, הערבים ישראלים יודעים עברית. יודעים לקרוא ויודעים לכתוב, מכירים את השפה. אז איזושהי סיבה שאנחנו כישראלים לא נעשה מאמץ ונלמד את הילדים שלנו את התרבות הזו, את המוזיקה הזו. וזה רק יגביר את היכולות שלנו להילחם, או חס וחלילה, אני אומר חס וחלילה, או לעשות שלום, הלוואי. אבל נכון להיום, אף אחד לא רוצה שלום, רוצים את הכסף שמגיע מאמריקה. It's a business, it's a good business. Let's make peace. Business peace, I call it. This is a business peace. ומה זה מקבל כסף? חמאס מקבל כסף, ישראל מקבל כסף, מצרים מקבל כסף.